נציב יום, דוד בן אסתר ואבינועם, זיווג הגון מהרה, החלמה מהירה מהניתוח, וידבק ברב אמיתי וצדיק. נציב יום להצלת עם ישראל מכל האויבים, להחזרת השבויים לביתם בריאים ושלמים במהרה, ושהשם יתברך יקום דם ישראל שנשפך כמים מהרה, לגאולת ישראל ברחמים, נזכה לאחדות, אהבה ושמחה, והשכינה תשרה בינינו, והקדוש ברוך הוא ירצה בנו תמיד, ונזכה להיות ממזכי הרבים, לעסוק בתורה ובגמילות חסדים, להינצל מחבלי משיח בתוך כלל ישראל מהרה. אמן. ואל תאמר שהיא תבוא אחריך, שחבריך יקיימוה בידיך. רבנו יונה פרש, כוונת התנא להוציא מלב אדם הסבור, הוא לא צריך לגלות למקום תורה, אלא די לו בכך שחבריו ילכו ללמוד, ישמעו דברי תורה מהרב, וישובו והוא ילמד מהם. אלא האדם צריך לגלות יחד עם חבריו ולרדוף אחר התורה אם הוא חפץ לדעתה. ועל כן, אחר שאמר רבי גולל למקום תורה, הוסיף ואמר, אל תאמר שהיא תבוא אחריך. ואז תוכל לדעת התורה אפילו שאתה לא תגלה. כי חבריך יקיימו בידיך. הם יגלו למקום תורה, יחזרו ויאמרו לך מה יתחדש בה. אל תאמר. במה טעם הדבר? את זה פרש רבנו עובדיה מברטנורה, משום שאינו דומה שומע מפי התלמיד לשומע מפי הרב. ועל כן מן הראוי שיגלה למקום תורה ויקבל בעצמו את התורה מן הרב. עוד מובא במדרש במשלי, אמר רבי שמעון בן לקיש, אם אין אדם הולך אחר דברי תורה, הם אינם הולכים אחריו לעולם. משל לאדם יש לו סחורה, אם אינו הולך אחריה למוכרה, היא אינה הולכת אחריו. וכך שנינו, ואל תאמר שהיא תבוא אחריך. שלמה במשלי בית יודע לדומר, כי טוב סחרה מסחר כסף, ומחרוץ תבועתה. וכן כתוב, אם תבקשנה כסף, וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת אדוני. אלו דברי תורה שאם אדם מחפש אחריהם, זוכה לחוכמה ובינה ויראת שמיים. הגאון רבי חיים פלאג'י, זכר צדיק ברכה, נתן טעם נשבח לדבר הזה שצריך אדם ללכת אחר התורה, ואין התורה הולכת אחריו. כי הנה דרשו חכמים זכרונם ברכה, על הפסוק תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, אל תקרא מורשה אלא מאורסה. התורה נחשבת כאישה מאורסת לאיש ישראלי שהוגה בה. ומזה הטעם מצינו שנתקנו התלמידי חכמים בשם בעלי תלמוד. בעלי תלמוד הם הבעלים של התלמוד. והנה מובא במסכת קידושין ב', מפני מה אמרה תורה כי ייקח איש אישה, ולא כי תלקח אישה לאיש, מפני שדרכו של איש לחזר אחר אישה, ואין דרכה של האישה לחזר אחר איש. משל לאדם שעבדה לו עבדה, מי חוזר על מי? בעל עבדה מחזר על עבדתו. ומעטה אתה שפיר, שעל האדם מוטל ללכת אחר התורה ולחזר אחריה, משום שהיא בחינת אשתו, וכן העבדה שעבדה ממנו.
שהיה במעי אמו, הוא ידע את כל התורה, בעת הלידה משתקחת ממנו. על כן הוא צריך ללכת אחריו לתרוח בכל כוחו להשיגה, כדי שיזכה לקנותה בקניין עולמים. כתב הספורנו, כוונת התנה שיצטרך תלמיד חכם לגלות ממקומו לסיבה כלשהי, לא יאמר בליבו שכדאי שיגלה למקום שאין אנשיו בעלי תורה, ובכך יוכל להעמיד תלמידים הרבה ולמד תורה לבני אדם שעדיין לא זכו ללחלוחית של תורה. זאת אומרת, הוא יעדיף ללכת למקום שאין תורה, שהוא ירביץ תורה שם. אומר, לא, לא יעשה כך. אז זה אמר התנא, הביא גולה למקום תורה. אל תגלה למקום שהוא רחוק מתורה, ותאמר שהיא תבוא אחריך. זאת אומרת, אתה תגרום שיהיה מקום תורה על ידי שתלמד תורה לתלמידים. משום שאפילו אם תוכל להשפיע מתורתך לאחרים, אבל את תורת עצמך תפסיד. לפי שחבריך יקיימוה בידיך. כלומר, ביד החברים לגרום שהתורה תתקיים בידיך. וזה אין בכוח התלמידים לעשות. על כן יש לך לגלות למקום תורה, כדי שחבריך יסייעו לך שתתקיים התורה בידך. אין דומה לאדם שלומד יחידי או מלמד לאחרים, ממי שלומד בחבורה. ולכן אמר עוד באל בינתך אל תשען. רוצה לומר, לא תסבור שהתורה תוכל להתקיים בידך מצד בינתך לבד, בלי ללמוד בצוותא עם חברים. משום שייתכן שיהיה רע עמך, כפי שהיה עם רבי נהוראי עצמו, שהוא בעל המשנה, שהוא פרש מחברה ושכח את כל תלמודו. ורק מכיוון שחבריו ביקשו עליו רחמים, חזר לזכור את תלמודו. אז בעל הממרה הזאת בעצמו, שאמר לנו את הדברים, הוא בעצמו הראה לו הדבר הזה. שנשתקחה התורה ממנו עד שחבריו החזירו אותה. במדרש שמואל באר שכוונת התנא לומר לתלמיד חכם, אפילו אם אביך וזקנך היו תלמידי חכמים, אל תאמר, הבטיחו חכמים שכל מישהו תלמיד חכם, ובנו תלמיד חכם, ובן בנו תלמיד חכם, שוב אין התורה פוסקת מזרעו לעולם. ורב ירמיה אמר, מכאן ואילך, תורה מחזרת על אכסניה שלה. ועל כן, איני צריך לגלות למקום תורה, מאחר שהיא תבוא אחריי. אל תאמר כך, למה? כיוון שעדיין הוא נצטרך לחברים שיקיימוה בידיך. ועוד כתב לבאר, אל תאמר שהיא תבוא אחריך, זאת אומרת, אתה יכול לזכור רב שיבוא ללמד אותך במקומך. ולכן אתה לא צריך לגלות בפועל למקום של תורה. כיוון שהעיקר לקנות תורה זה על ידי רב. אלא בכוח החברים שעימם לומד יחד. ולכן אמר התנא שלא יחשוב שיוכל לקנות את התורה שיביא אצלו רב ללמדנו, אלא חבריך יקיימוה בידיך. תגלה למקום תורה, שם מצויים חבריך, ורק על ידם תתקיים התורה ביד האדם. כמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה, ותענית זן, הרבה למדתי מריבותיי, ויותר מחבריי, הרי כי מן החברים יכולים לקנות יותר מן הרב. אמנם אף אחר שגלה אדם למקום תורה, וקנה שם תורה הרבה, לא יסבור שכעת שוב אין לו צורך מחברים, אלא הצורך הזה קיים לעולם.
על כן סיים התנא דבריו עם מאמר הכתוב במשלי ג' ה' ואל בינתך אל תשען. לומר שלעולם אין לאדם לסמוך על בינתו העצמית, אלא להמשיך ללמוד בצוותא עם חברים, ואז יזכה לקנות את התורה בקניין גמור בנפשו. בילקוט מעם לועץ כתב לפרש את המשנה, שלא יאמר אדם, כיוון שמשה קיבל תורה מסיני, ולכל בני ישראל יש חלק בה, אם כן למה יתרח ויתייגע ברוב עמל? הרי חלקי מיועד לי, ואקבלו בכל אופן, גם אם לא יתרח. תשובה לדבר היא, על פי משל, עשיר גדול נולד לו בן יחיד לעת זקנתו. היה ירא שיגנבו ממנו רכושו. עפר חפירה בשדה, וגנז שם ממונו. הגיע עת להסתלק מן העולם. קרא לבנו ואמר לו, דע, כל הכסף והזהב טמון בשדה פלוני, ואמר לו את המקום המדויק. חשב בליבו, אם יתנהג בחוכמה, יתרח מאוד, ובסופו של דבר ימצא את המטמון. וכיוון שהוא חכם, ישכיל וידע כיצד להשתמש בממון על הצד הטוב ביותר. אבל אם יתעצל ולא ימצאנו, סימן הדבר שהוא חסר דעה. ואם כן מוטב שלא יירש אותי, כדי שלא יבזבז את כל הממון לריק. מת האבא, והנער חשב, למה לי לתרוח ולעמול לגלות המטמון? הלא הוא שוכן לבטח בחלקת השדה, השייכת לי, בכל עת אוכל לחפש ולמצוא. בסכלותו לא הבין, שאם לא יוציא המטמון, עלולים לבוא אנשים שדבר המטמון יגיע לאוזנם, ויקחו בלי דעתו. ונמצא מאבד כל הונו הרב. הדבר הזה ממש, גם בעניין חלק התורה שיש לכל בר ישראל. באמת הקדוש ברוך הוא נתן תורתו לעם ישראל בירושה. מורשה קהילת יעקב. התורה נחשבת מטמון גדול וחשוב במעלתו. והכסיל סבור, כיוון שיש לו גם כן חלק בתורה יקרה, לא צריך להתייגע ללמוד בעצמו. אלא משמיים יקנו לו חלקו ויגלו לו רזי תורה, גם אם לא יעשה שום פעולה כדי להשיגה. אבל זאת הוא לא יודע ומבין. אם הוא לא יעסוק בתורה ולא ישתדל בכל כוחו להשיג חלקו, יתנו לרעהו הטוב ממנו שיגע וטרח הרבה בתורה. ועל דרך מה שאמרו חכמים זכרונם ברכה, שלכל אחד מישראל יש חלק לעולם הבא, אבל כתוב זכה נוטל חלקו וחלק חברו בגן עדן. אבל אם לא זכה, הפסיד חלקו. זה כוונת התנא. אל תאמר שהיא תבוא אחריך. אל תחשוב שהחלק המיועד לך בתורה יבוא אליך ללא מאמץ. משום שחבריך יקיימוה בידיך. הם יתייגעו בעמל התורה ויזכו בתורה שלך. ואתה תאבד זאת לנצח. על כן ישכיל על דבר אמת לעמול, להתייגע בתורה בכל כוחו, לזכות בחלקו שיינתן לו לקניין עולם. רש"י פירש שבני תורה מתחברים עמך בגלותך למקום תורה, יישאו ויתנו עמך בהלכה, ועל ידי זה תוכל להבין את דברי התורה. כגמרא בתענית ז"ל,
למה נמשלו דברי תורה כאש? הלא כל דברי כאש נאום אדוני. לומר לך, מה אש אינו דולק יחידי, אף דברי תורה אינם מתקיימים ביחידי. היינו דאמר רבי יוסף ברבי חנינה, מהי דכתיב חרב אל הבדים ונועלו, חרב על שונאיהם של תלמידי חכמים שעוסקים בד בבד בתורה. זאת אומרת, אדם שלומד לבד, בד, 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 לבד. אם הוא לומד לבד, הוא נועל, הוא נהיה טיפש, אוויל. הרי מזה כי אין תורה מתקיימת, אלא כאשר האדם לומד בצוותא עם חברים. כמו שאומר התנא, חבריך יקיימוה בידיך. ועוד מובא בילקוט שמעוני, חמישה תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי, כל זמן שהיה קיים היו יושבים לפניו. שנפטר הלכו להם ליבנה. ורבי אלעזר בן ערך הלך עם אשתו לדיומסק, משום ששם המים יפים, ונווה יפה, ואוויר צח, ובריאות הגוף. המתין רבי אלעזר לחבריו ותלמידיו שיבואו אליו. לא באו. ביקש ללכת אצליו. אבל אשתו לא הניחה לו. אמרה לו, מי צריך למי? אמר לה, הם צריכים לי. אמרה לו, הפת והעכברים, מי דרכו ללכת אצל מי? ואומר, העכברים הולכים אל הפת. שמע בקוליו, נשאר לשבת שם. לימים שכח את תלמודו, וקם לקרות בתורה פרשת החודש. במקום לומר החודש הזה לכם, טעה ואמר, החירש היה ליבם, צמחו עליו כל הקהל, והחל בוכה, וחבריו בוכים עמו, עד שהתפללו עליו והזירו לו משמיים תלמודו. זה מה שאמר התנא, רבי נהוראי, הביא גולה למקום תורה, ואל תאמר שהיא תבוא אחריך, שחבריך יקיימוה בידיך. ואל מי נתחל תשעי? רבנו יונה אומר, אדם לא יסמוך על סברתו, אלא יעשה כל מעשיו על פי עצת חכמים. וכך מובא במדרש שמואל. ישנם אנשים הסבורים, כדי להתעלות בעבודת השם, ללכת בדרכיו, די להם שילמדו בספרי מוסר ויראה. ואינם צריכים רב ומורה דרך שידריכם ויראה להם את הדרך הנכונה שיש לאיש ישראלי לצעוד בו, כמו שני הלצנים. אכן אין אמת בסברתם, כיוון שאף שעל ידי לימודו בספרים יכול אדם להשיג ולדעת הנכתב בהם, אבל כשיקבל תורה מפי רב, הוא מקבל בעצם ממה שקיבל הרב מריבו וריבו מריבו. וכן מה שעושים וחידש בדרכי העבודה ברוחם בינתו. וישמע ממנו איך נהגו חכמי הדורות בפועל. בפועל, לא בספרים, בפועל. לא כל מה שכתוב בספרים מתאים לכל מצב, לכל זמן, לכל עניין, לכל אדם. ואיך צעדו בדרך הטובה והישרה, וכיצד צריך להיות מהלך המחשבה של בר ישראל על פי התורה. קוראים לזה היום אצל גדולי ישראל השקופה, צריך להיות השקפה גם. אדם שיודע תורה אבל אין לו השקפה נכונה, אז הכל מעוות אצלו. זה כמו אדם שיש לו משקפיים. משקפיים אמורות לתקן את הראייה, שהוא יראה 6-6. אבל אם המספר לא מדויק, אז הוא רואה מטושטש.
הוא רואה, הוא מטושטש. הוא יכול לראות דבר כפול. ועל ידי כל זאת יזכה ליישר אורחותיו, נהל חייו כרצון השם יתברך ויטב לו בזה ובבא. לכן אומרת הגמרא חד משמעית, מי ששנה למד בשנה ולא שימש תלמידי חכמים, עם הארץ יכול לדעת את כל התורה, עם הארץ. כתב מרן החפץ חיים זכר צדיק ברכה, כלל גדול יש. כל הדברים שנפשו של אדם מחמדתן, בפרט אהבת ממון, הנה באשר עז חפצו ורצונו של יצר הרע להכשיל אדם אחרי תאוותיו, מראה לו ממתת סיבות להתיר את הדבר. 49 סיבות הוא ייתן לו להתיר את הדבר, לחמוד ולהתאבות לדבר שהוא רוצה אף על פי שיהיה עסוק. ועל כן אדם שיראת השם נוגעת בלבבו, עליו לקיים את המשנה ואל בינתך אל תשען. לא יסמוך על דעתו כי הוא נגוע, יש לו נגיעות, אלא ילך אצל החכם וישמע לקח מפיו. והוא שאין לו את הנגיעות שיש לו, ילמד אותו מהי הדרך הישרה לצעוד בה, ולא יסור מדבריו ימין ושמאל. עוד כתב בילקוט מעם לועז, כדי שאדם יבין את התורה צריך סייעתא דשמיא. פנה תלמיד אחד לחכם גדול ושאל אותו מה סדר הלימוד. החכם סידר לו סדר ללימוד ואחר כך סיים ואמר לו, עליך להתפלל לשם יתברך שתצליח בלימוד התורה. כמו שמובא בנידה עין, שאלו אנשי אלכסנדריה את רבי יהושע בן חנניה, מה יעשה האדם ויחכם? אמר להם, יבקש רחמים ממי שהחוכמה שלו, שנאמר כי אדוני ייתן חוכמה מפי דעת ותבונה. זה אחרי שאדם לומד, עדיין אמרו לו הרבה עשו ולא עלתה בידם. אמר להם, כן, זה לא הולך רק בעצם הלימוד, צריך גם להתפלל לשם, כי מהשם חוכמה ומפי דעת ותבונה. אז צריך יראת שמיים, ואם יש יראת שמיים מקבלים סיוע מן השמיים ואז מצליחים בלימוד התורה. אם כן, ראינו שתורה צריך לחזר אחריה. והזוהר הקדוש אומר, את המשל שאמרנו כבר, שהיה אחד שרצה לשאת אישה ונקדש אליה חוץ לביתה, וכדי למשוך את תשומת ליבה שהיא תצא, היא הייתה מאוד צנועה ולא מתראית בחוץ. קח גיטרה ותחיל נגן לה סרנדות חוץ לבית. אחרי שבוע שהוא יושב ונגן, נגן, נגן, נפתח שלב בטריס. וואי וואי וואי, הוא היה כזה מבסוט, הלך הביא תזמורת וטופים וחביבי וקונטרבאס, והתחיל שמה. ואחרי עוד כמה ימים נפתחו עוד כמה שלבים, ואחר כך נהיה שם פילהרמונית. ובסוף היא פתחה את הטריס וראה אותה בלא הודה והדרה, והציעה לה נישואין והסכים. אומר הזוהר הקדוש, ככה זה התורה. אם היא רואה שאתה מחזר אחריה ללא הפסקה, לא מתייאש, היא תפתח לך שלב פתאום. דברה שלי מתאימה לרבי עקיבא איגר. איזה דבר, וואי וואי וואי, ואז הבן אדם מתלהב ומעמיק ועמל יותר ויותר ויותר.
ואז היא פותחת לו עוד, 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 עד שהאדם זוכה בקניין גמור, וזוכה בתורה. אז יש דרך, גולים למקום תורה, לא ממתינים שתבוא, לומדים מפי הרב, ולומדים עם חברים, ולא סומכים על הבינה שלנו לבד. אפילו אם אתה מוצלח יותר מכל האחרים, ומחבריי יותר מריבותיי, ומתלמידיי עוד יותר. הם שואלים שאלות שאתה לא שואל, אתה חושב שאתה מבין, ופתאום אתה נתקע, אופ. שאלו אותך שאלה, ואתה צריך לענות. היה לך פשוט, כאילו אתה יודע, פתאום השאלה באה ודוקרת, ואתה לא יודע, אתה עומד. צריך לדעת, לומדים בחבורה. וככה מתעלים, לכן יש כוללים. לכן יושבים בכולל ולומדים, חבורות, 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 חבורות. ככה זוכים להתעלות, כי אפילו אם יש זוג שלומדים בחברותה, ולא מצליחים להבין, יש זוג אחר לידה. מה עלה אצלכם? ופתאום רואים שהם כן הצליחו להבין. תמיד, תמיד. אין ביד זה מה שיש ביד זה. כל אדם יש לו חלקו בתורה כמו שלמדנו, וכל אחד זוכה לפי עמלו והגיעתו, וכשיושבים ביחד זה גם מוסיף, עצם זה שיושבים במקום תורה זה מוסיף לכל אלה שנמצאים שם, ויש סיוע מן השמיים, ויש 10 כתוב שכינה שריה, זה... ובין נאורה יודע מה שהוא אומר. הוא בעצמו נכשל בדבר הזה. יכול להיות שהוא כתב את זה אחרי שהוא נכשל. אם הוא כתב את זה לפני, אז זה בעיה. בכל מקום, אנחנו גלינו למקום תורה, אנחנו לומדים תורה, וברוך השם, מקווים לסיעתא דשמיא ומעשה ידינו, בהליכותינו, ושיועילו דברי התורה האלה לכלל ישראל בשעות הקשות האלה, אמן ואמן. לשם, רני מחוון, גיים, זוות חכומים, ביחן אני אומר אנשי אומר, עושה גון מורחון זה כל ישראל, לפי כוח, ארבור עם תורה ומסמות שנעמור, אדונו המסלמן, סביו ירדין תורה ויחד.